כך זה נראה, רעידה אחרי רעידה בעוצמה של 7.6 בסולם ריכטר במרכז יפן. טלוויזיה לא תראו, תתעלמו, תתעלמו. המידע הוא ברדיו ובסמארטפון גם ניתן לקבל. הרעש הגדול היכה קצת אחרי 4 אחר הצהריים שעון מקומי, בעומק של 10 קילומטרים בתוך הקרקע. בעשרות אלפי בתים נותק החשמל, ואזרחים רבים נותרו ללא מחסה. We just experienced a 7.5 earthquake. Pretty massive, if you ask me. So the whole room was shaking, the TV was shaking. I had to keep everything. I did feel safe in my room though, but everything else was shaking. It is quite scary. Definitely. הרשויות שהזהירו מפני רעידת האדמה הזאת עדיין לא יודעים את מימדי ההרס. לפי דיווחים מקומיים, גלי צונאמי נמוכים יותר בגובה של 1.20 מטר כבר פגעו בחופי העיר ווג'ימה שבמחוז אישיקאווה. רעידת האדמה הבוקר התרחשה באופן סמלי חודשיים לפני שיפן תציין 13 שנה לאסון הרעש והצונאמי שפקד אותה ב-2011 בעוצמה של 9 בסולם ריכטר. The catastrophic tsunami rising out of the Pacific, its huge waves sweeping away everything in its path. כ-20,000 איש נהרגו, מימדי ההרס היו עצומים, ואסון גרעיני התחולל בתחנת הכוח הגרעינית פוקושימה דאיצ'י. בינתיים ביפן סכנת הצונאמי חלפה, אבל המכון הגיאולוגי בארצות הברית הזהיר כי גלי צונאמי מסוכנים עלולים לפגוע בשעות הקרובות בנקודות הנמצאות ברדיוס של 300 קילומטרים ממוקד הרעש ולהגיע לרוסיה וקוריאה.